אתמול בלילה, אבא חיתן ילדה. אבא חיתן ילדה אתמול. איזה כואב זה לשמוע את זה. איזה... הלב, הלב נקרא, אבא חיתן ילדה אתמול, מישהו מהשרון. איזה הלב, הלב, הלב נקרא. אבא חיתן את הבת שלו. יש לו בת ובן. איך אני קראתי את זה ואני אמרתי, אולי רק על זה נדבר. ואני אומר, עם דמעות בעיניים. בן אדם, בן 53, סוף סוף, חיתן את הבת שלו, ילדה בת 28. איזה שמחה, איזה אושר. אתם יודעים איך אבא מחכה לחתונה של הבת שלו? אני אומר לכם, אני ראיתי את מרת, איך הוא מתרגש בחתונה של הבת שלו, אני ראיתי את ילנה, אני ראיתי פה אנשים. איזה התרגשות. תראו מה זה אנשים רעים. בשעת החופה של הבת שלו פרצו לו את הבית. לקחו לו 495 אלף שקל מזומן. ולקחו לו זהב של אשתו וכל מיני דברים בשווי 150 אלף שקל. הבן אדם אתמול מסכן. מסכן גולן, 645 אלף שקל. הפסיד ביום של החתונה של הבת שלו, ביום השמחה שלו, גרמו לו להיות אדם עצוב. איזה רוע, ילנה. איזה רוע יש בדור הזה. אבא מחתן את הבת, מתרגש, חוזר הביתה, כל הבית שבור. הפוך, הבנתי, לפי מה שאמרו לי, הנזק בבית לשפץ אותו זה 300. שברו את כל המטבח, את כל הארונות. תאר לך, החבר'ה השודדים האלה היו באים לשיעור תורה. היו לומדים על אבון הגזל. הרי מה זה אותיות גזל? גזל זה ג' ז' למד. ג' שלושה ימים לבכי. אדם נפטר לו מישהו, מותר לו לבכות רק שלושה ימים. ז' זה שבעה ימי שבעה. ולמד זה 30 יום של השכרה. שכל מי שגוזל בסוף רואה צער בבית שלו. תאר לך היו באים לשמוע שיעור תורה על גזל. היו מתמלאים ברוח. אבא היה עכשיו צוחק. שבע ברכות עושה לבת שלו עם שמחה. מסכן אחרי החופה של הבת שלו, יושב שבעה, איך הוא אמר? איך הוא עיד? את כל הכסף הזה אספתי כל ימי חיי לחתן את ביתי ואת הבן שלי. חלק מזה המתנה לבת, חלק מזה מתנה לבן. זה מה שאספתי, מגיל 11 אני עובד. בא ילד מנובל, ילדים מנובלים, שלא למדו לא מוסר, לא תורה, לא ערכים. הרסו לו את החיים. הלוואי יתפסו אותם, יקרטו להם את הידיים. יקרטו להם את הידיים. אדם עבד כל החיים שלו. 42 שנה בן אדם עובד. מחתן את הבת שלו ביום הזה שודדים אותו. איפה יש רוע כזה?